שלום לכולם. ניתן במסגרת שהזמן יאפשר לנו טעימה קטנה מטאוצ'יין ועל מה מדובר, ואנחנו בעצם מתעסקים בשאלה של האם אנחנו יכולים להבין חוזה. נניח שיש לנו חוזה, ואני רוצה לשאול מה יקרה? האם אני צריך לחיות דרך החוזה הזה ולראות מה יקרה איתו, או שאני יכול מראש לדעת מה יהיו תוצאותיו. וניתן דוגמה. ניתן דוגמה לחוזה פרדוקסלי שעל פניו לא נראה שהוא פרדוקסלי. והאמת שזו דוגמה עתיקה עוד בימי היוונים הקדמונים. הם מספרים כמשל על אחד שרצה להיות עורך דין, ואמר מה, אני אלך לאוניברסיטה, זה מקום מושחת, ואני אלך למורה פרטי. לקח מורה פרטי, לימד אותו משפטים, וההסכם ביניהם היה שהוא ישלם לו חצי משכר הלימוד עכשיו, וחצי משכר הלימוד כאשר הוא זוכה במשפט הראשון. נורא פשוט. אם הוא לא זוכה במשפט הראשון, אז הוא לא משלם לו את ה-50%, כי כנראה שהוא לא היה מורה מספיק טוב. בסדר, שילם לו 50%, לימד אותו, ועכשיו המורה הלך וטבע בבית משפט את החצי השני. ומה היה הטיעון שלו? הוא בא לשופט ואמר לו, תראה, אם אתה שופט תפסוק לרעתי, אני המורה. מה זה לפסוק לרעתי? ולפסוק שהוא לא צריך לשלם לי. אז הרי שאתה פוסק לטובתו. הרי שהוא ניצח במשפט הראשון שלו, וממילא הוא צריך לשלם לי. ובא הצד השני ואומר, רגע, אבל אם אתה, אדוני השופט, תגיד, תפסוק לרעתי, אז הרי שהפסדתי במשפט הראשון שלי. אז למה אני צריך לשלם? וכך אנחנו רואים איך החוזה לא סותר את עצמו, אלא אם השופט היה מחשב או היה רשת מבוזרת, הוא פשוט היה נכנס ללולאה אינסופית. הוא פשוט היה צריך לעצור את עצמו בכוח. כשהוא רואה שהוא הולך מפה לפה ומפה לשם, הוא היה צריך פשוט לעצור את עצמו בכוח. וזה מה שאיתריום עושים, לכל חוזה. הם נותנים דלק, הם קוראים לזה, שהחוזה רץ עד שהדלק נגמר ואז מפסיקים אותו. ולמה באמת? למה אי אפשר לדעת מראש האם החוזה יעצור? וזאת רק שאלה אחת שלה אם החוזה יעצור. האם אני יכול לדעת בכלל השלכות על חוזה, כשהבנק נותן לי הסכם שאני לא מבין מה כתוב בו, וגם הבנקאי לא מבין, וגם בינינו גם השופט לא מבין, ובסוף פוסק לפי מה שנראה לו. אני לא יכול לדעת מה ההשלכות של החוזה הזה, בלי שאני צריך לחיות דרך החוזה הזה, ופשוט לראות מה יקרה. ולמה? והתשובה היא לוגית. התשובה היא שזה תלוי בתכונות של השפה. ואכן בבלשנות, במדעי המחשב, בלוגיקה, מדברים על היררכיה של שפות, ההיררכיה של חומסקי, היררכיה של שפות מחשוב, זה הכל אותו דבר, ומדובר על מה השפה יכולה לתאר, וכפועל יוצא, האם היא יכולה לתאר פרדוקסים, כפי שנתנו דוגמה כעת. בתחילת המאה ה-20, בשנת 1900, גדול המתמטיקאים של המאה ה-20, קראו לו דיוויד הילברט, ובאמת היה אחלה בן אדם שבעולם, עמד בפתח המאה ה-20 בפריז, והציג את 23 הבעיות במתמטיקה שהיו פתוחות באותו זמן. בעיה מספר 2 הייתה להוכיח את העקביות של האריתמטיקה. להוכיח שכאשר אנחנו מדברים על חיבור וחיסור, כפל וחילוק, אנחנו פשוט לא סותרים את עצמנו. שזאת כמובן בקשה מאוד בסיסית ממתמטיקאי, אם זה לא קיים, אז כל המתמטיקאים יכולים ללכת הביתה. מה עשינו בזה? כ-20 שנה אחרי בא גדל, וגדל הוכיח שמה שהילברט רוצה לעשות פשוט בלתי אפשרי. וזה כמובן גרר משבר עמוק מאוד בעולם המתמטיקה, שנמשך הרבה מאוד זמן, ואם נפרט מה גדל אמר, האמת שהוא אמר 2 משפטים, אבל המשפט שמעניין כאן, הוא אמר שכל שפה, שהיא חזקה דייה על מנת לתאר אריתמטיקה, חיבור וחיסור, או שהיא שלמה או שהיא קונסיסטנטית, והכוונה היא, או שהיא שלמה, כלומר היא יכולה לתאר הכל, אין דבר שהיא לא יכולה לתאר, היא יכולה לתאר הוכחה לכל משפט נכון, או שהיא קונסיסטנטית, כלומר שהיא איננה יכולה להוכיח דבר והיפוכו. למשל, בשפה של החוזה שתיארתי קודם, אנחנו רואים שהשפה לא קונסיסטנטית, מכיוון שאני יכול להוכיח גם שהוא צריך לשלם לו את החצי השני, ואני גם יכול להוכיח את הטענה ההפוכה. וזו דוגמה למה שקורה למשל ב-Turing Completeness. לא לחינם קוראים לה Turing Completeness, מכיוון שהיא בעלת שלמות במובן הזה של גדל.
וגדל הוכיח שאם שפה עשירה מספיק כדי לתאר את האריתמטיקה היא שלמה ויכולה להוכיח את כל המשפטים הנכונים, אז על כורחכם היא יכולה גם להוכיח את כל המשפטים הלא נכונים, בדיוק כמו שהראינו עכשיו. ואם יש לנו שפה שהיא עקבית, שאיננה יכולה להוכיח משפטים לא נכונים, אז ממילא היא לא יכולה להוכיח את כל המשפטים. היא לא שלמה, היא יכולה לבטא רק חלק מהמציאויות, היא לא יכולה לבטא את כל המציאויות. וכך עולם המתמטיקה והלוגיקה והפילוסופיה נכנסו להם למשבר ולא ידעו מה לעשות, איך אפשר לא לסתור את עצמנו. ובשנות ה-70 עד אמצע שנות ה-80 בא מרטין לף ופירמל מערכת ליסודות המתמטיקה, מערכת לוגית, למרות שאי אפשר לומר עליה שהיא לוגיקה כי היא שונה. והמערכת הזאת היא קונסיסטנטית. אני לא יכול לסתור את עצמי במערכת הזאת. ולכן, כאשר יש לי הוכחה, אני יכול לסמוך על ההוכחה. אם יש לי הוכחה של משפט, זה אומר שהוא נכון, מכיוון שאי אפשר להוכיח משפטים לא נכונים בשפה שהיא קונסיסטנטית. וכך מרטין לף הציג לוגיקה שהיום כבר רואים בה כבסיס החדש למתמטיקה, עד כדי כך רחוק זה הגיע, The New Foundations of Mathematics, שבה אפשר בצורה מכנית להכריע אם משפט הוא נכון או לא נכון, כולל על ידי מחשב. וכמובן לקח זמן משנות ה-80 עד שהבינו על מה מדובר, ועד שאכן וידאו שמרטין לף צודק, ולאט לאט התפתחו שפות תכנות שמשתמשות בטריק הזה. למשל, אפשר להזכיר את אגדה או אידריס, ובשפות האלה אפשר לכתוב קוד ולשאול מה הקוד עושה, ואף לקבל תשובה מוכחת, עם הוכחה מתמטית של כל הצעדים, איך הגענו לתשובה. ואני יכול לסמוך על ההוכחה הזאת, אני יכול לדעת שאי אפשר להוכיח משפט לא נכון. לעומת זאת, בשפות שהן טיורינג קומפליט, שזה רוב ככל השפות שמשתמשים בהן לתכנות כיום, אנשים לא מכירים את המושג של הוכחות על קוד, כי זה פשוט בלתי אפשרי. כדי לדעת אם קוד עובד, צריך להריץ אותו. צריך לחיות דרך הקוד כדי לראות אם הוא עובד. וכך, מאבק המרדף הזה לתקן באגים ולשפר את האיכות של התוכנה, הוא מאוד מאוד יקר, והוא לא נגמר לעולם, ואי אפשר באמת לסמוך על תוכנה שהיא חסרת באגים. בגלל ה-undecidability של שלמות טיורינג. בשפות שיש לנו את היכולת להוכיח, למשל באידריס, אני יכול לבוא ולשאול האם האלגוריתם המיון שלי אכן נכון. אני יכול להוכיח נכונות של קוד. וגם אם אנחנו עושים חוזה, אני יכול מראש לשאול את המחשב, בהנחה שהוא מפורמל בשפה שהיא קונסיסטנטית, אני יכול לשאול אותו מה ההשלכות של החוזה הזה ולקבל תשובה מוכחת. מה אנחנו משלמים כאן? הרי אמרנו שאנחנו יכולים לבחור או קונסיסטנטיות או שלמות. אז אם כך, במערכת שהיא קונסיסטנטית, אני חייב לוותר על על משהו שאני לא יכול לתאר. ומסתבר שמה שאי אפשר לתאר בשפת מרטין לף, זה מה שמחשבים אינסופיים יכולים לעשות. כל מה שמחשב סופי יכול לעשות, זה יכול לתאר. ומכונת טיורינג היא אינסופית מעצם הגדרתה. ולכן ממילא זה טוב לכולנו, כי גם ככה אין לנו מחשבים אינסופיים. אז מכאן, מה נשאר? הרי אנחנו יכולים לעשות עם זה הכל, ולדעת שהקוד שלנו באמת עובד. אז אם כך, למה באמת תוכנה עדיין מכילה באגים? למה אנחנו לא רואים את זה בכל פינה? ויש 3 תשובות. תשובה ראשונה, התשובה הפשוטה, כי זה חדש, ולאט לאט. התשובה השנייה, וגם היא הפחות משמעותית, היא שהשפות הקיימות הן שפות מאוד מסובכות, ולכן בטעות שאין אנחנו לוקחים שפות מעולם הסמנטיק ווב שמבוססות על משפטים בני 3 מילים, נושא, נשוא ומושא, ומלבישים עליהם את הלוגיקה שאנחנו רוצים, ובכך פישטנו את השפה. אבל עדיין, הבעיה העיקרית בזה שהתוכנות שלנו עדיין מלאות באגים ולא עוברות את התהליך של formal verification, מכיוון שזה אכן תהליך מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד יקר. אמנם, לתאר מה הקוד צריך לעשות, זה תמיד אינהרנטית יותר קל מאשר בפועל לעשות את זה. יחד עם זאת, התהליך של
לבצע את זה על כל פונקציה ופונקציה, זה דבר מאוד מאוד יקר. וזאת אחת הסיבות שאנחנו בונים את ה-Outchain. ברגע שיש לי דרישות לתוכנה, אני רוצה לכתוב תוכנה מסוימת, אני מחלק אותה לפונקציות, אני כותב מה אני רוצה מכל פונקציה, ועכשיו יש לי 3 אפשרויות. אפשרות ראשונה, אני יכול פשוט לכתוב את זה בעצמי. או אם זאת בעיה מספיק קלה, אז המתכנת האוטומטי במרכאות, מוכיח הטענות האוטומטי שבא ביחד עם המוצר, יוכל למצוא את זה. אפשרות שנייה, שזה חידוש גדול שאין כיום, אי אפשר לעשות אותו בעולם הקריפטו דהיום, אולי היה אפשר מעל איתריום אם הם לא היו בוחרים בשפת טיורינג קומפליט, אבל ברגע שהם בחרו זה כבר בלתי אפשרי, זה לפרסם חוזה חכם, שמי שיכתוב קוד שעונה על הדרישות האלה והאלה, יקבל מטבעות אוטומטית. וככה, אין יותר את הצורך בין המתכנת לבין מי ששוכר אותו לסמוך אחד על השני, כי המתכנת בטוח יקבל את הכסף, ומי ששכר אותו בטוח יקבל קוד שעונה לדרישות שלו באופן מוכח. והאפשרות השלישית והכי חשובה, שבה אנחנו מתמודדים עם המורכבות של התהליך של תוכנה מוכחת, היא שכל אותם הפונקציות שבתוכנה שלי שאני מעוניין בה, שרשמתי את ההגדרות שלי ואת הדרישות שלי מהם, מספיק שבן אדם אחד כבר כתב אותם. הרי ב-Outchain כל הקוד נמצא במקום אחד. אני יכול לסרוק את כל הפונקציות ולמצוא את הפונקציה שעונה על הדרישות שלי ולהשתמש בה בלי לחשוב פעמיים. כי יש לי הוכחה מתמטית ביד שזה בדיוק מה שאני צריך. ולכן מעכשיו כל אחד יכתוב כל פונקציה אך ורק פעם אחת, ואין שום סיבה לכתוב אותה פעמיים, כי אפשר להשתמש בה בצורה שאני יודע שאני יכול לסמוך על זה. אותו דבר בחוזים חכמים. יש חוזה. איך אני יכול לדעת מה יקרה, כפי שדיברנו? אני יכול בטאו לשאול, להעמיד אותו בכל מיני תרחישים, והמערכת תיתן לי תשובה מה יקרה בכל תרחיש. איך אני יודע? מכיוון שכשהמערכת מקבלת מידע, דבר ראשון, היא בודקת אם הוא עקבי. דבר ראשון, היא בודקת אם הוא לא סותר את עצמו, כפי שדיברנו קודם. ואם כן, היא פשוט דוחה את המידע הזה. זה פשוט תוכנית שלא תעצור לעולם, או תוכנית שתחזיר תשובה לא נכונה, ולכן היא דוחה אותו על המקום. ברגע שהתוכנה וידאה שההגדרות מוגדרות היטב, אני אכן יכול ללכת ולשאול את התוכנה איזה שאלות שאני רוצה. לחילופין, אני יכול לקבל הוכחה ולסמוך על ההוכחה שהיא אכן נכונה. אז אני רואה שתכף נגמר הזמן, אז נסכם. שבינתיים ראינו שבשפות שאינן עקביות, אין מה לדבר על להוכיח קוד, ואין מה לדבר על להבין חוזה. אני לא יכול לדעת מה יקרה, אלא דרך החיים עם החוזה. בשפות שהן קונסיסטנטיות, אני יכול אפריורית לדעת מה יהיה. אני יכול לדעת אפריורית איך התוכנה תתנהג. אני יכול לשתף מידע, לשתף את כל ה-know-hows, איך לעשות דברים, במקום אחד. יותר, אין שום אינסנטיב לתכנת תוכנה בדרך הישנה, גם מכיוון שהיא תעבוד פחות טוב וגם מכיוון שזה יהיה הרבה יותר יקר. במילים אחרות, אנחנו לוקחים את האינטרנט שמעביר מידע פשוט, אפסים ואחדים שאין לנו מה לעשות איתם, למידע שהוא בר משמעות, למידע שאני יכול לבטא איתו אפילו את כל המתמטיקה ואת כל המדע, עד כדי כך. תודה רבה.